C'est bon pour moi. לחיים, לחיים, לחיים. אתמול היה יום הולדת ויום ההסתלקות של האדמו"ר האמצעי, בנו של האדמו"ר הזקן, ומיד אחרי זה היום י' בכסלו זה יום הגאולה שלו, נכון? מה שמאפיין את האדמו"ר האמצעי זה מידת ההתרחבות. האדמו"ר הזקן זה היה נקודה, קיבל הגאולה שלו באופן של נקודה, אבל אצל האדמו"ר האמצעי זה כבר בהרחבה יותר, ורואים את זה בספרים שלו, זה מאוד בהרחבה. והאדמו"ר האמצעי זה כנגד יצחק אבינו, דוגמת יצחק אבינו, שלא כמו שחושבים שיצחק אבינו זה גבורה, ולא גבורה, זה תגבור את החסד, זה התרחבות של החסד, יותר שפע, יותר גדלות, יותר השפעה. והאדמו"ר האמצעי זה אותו דבר, הוא מסמל את מה שהחסידות נותנת, שהדברים יהיו ברחבה ולא בצמצום, וזה המסר העיקרי של כל אחד ואחד, לחשוב רחב, לא לחשוב קטן, לחשוב בהרחבה, הכל פרויקטים בהרחבה. וכשאתה למטה חושב רחב, אז הקדוש ברוך הוא נותן רחב, ולכן כשמגיע הגאולה שלו צריך לקבל החלטות, לראות את כל הדברים בפרספקטיבה יותר רחבה מאשר המציאות המוגבלת לדווח קטן, לדווח קצר. וזה המסר העיקרי של הגאולה של האדמו"ר האמצעי, שאנשים יודעים שמה שהיה לפני שמחת תורה תשפ"ד לא יהיה, העולם השתנה לגמרי, סוויץ', עשינו סוויץ', העולם היהודי, העולם הגוי עשו מהפכה, זה בלתי חוזר, רואים את זה, זה לא כמו מלחמה רגילה או סיפור רגיל, שלמשל מלחמת העולם השנייה הייתה מלחמה, אבל אנשים היו אותם אנשים, לא השתנו. ופה אתה רואה שינוי דרסטי אצל כל אחד ואחד. זה לא פשוט, אנשים לא מעריכים את גודל העניין. עשינו, אנחנו התקדמנו אני מקווה לקחת בשער צדקנו, אבל אפילו אם זה לא, אפילו אם יהיה עוד שלבים, לא יודע, תוכניות של הקדוש ברוך הוא, אני לא מזכיר שלא, אבל בין כה וכה זה ברור ודאי שאנחנו קיבלנו שינוי מהותי בהשקפה בכל התחומים, ואז בי' כסלו צריך דווקא לראות את הדברים בהרחבה. מה שהיה זה מה שלא, זה לא מה שיהיה, נכון? ורואים למשל, הסברתי את זה בשבת, אבל
צריך לחזור על זה. יש פסוק בפרשת תולדות, כתוב שם, והתרוצצו הבנים בקרבה. וכולם מכירים את המדרש הזה של רש"י, שאומר שכשרבקה התקרבה לבית המדרש, אז יעקב רצה לצאת, וכשהתקרבה לבית עבודה זרה, עשיו רצה לצאת. והמפרשים אמרו על זה, איך ייתכן שרבקה הייתה מתקרבת לבית עבודה זרה? זה אסור. כתוב שאתה עובר לפני בית עבודה זרה, אתה צריך להתרחק. אז איך ייתכן שהיא התקרבה לבית עבודה זרה? המפרשים אומרים לא, היא לא הייתה שייכת לעבודה זרה, היא הייתה עושה ופרצת עם האנשים שהיו עושות עבודה זרה. אז הייתה חייבת להתקרב לבית עבודה זרה כדי לקרב האנשים. זה במאמר מוסגר. כולם מכירים את הרש"י הזה, אבל המדרש אומר משהו אחר, משהו פלא. היום הרבה חוגים, כולם מדברים על אחדות ואחדות ואחדות, וזה נכון שיש אחדות ענקית, נכון, בין כל הזרמים של עם ישראל, נכון, יש הרבה שינויים לגבי זה, יש הרבה מחיצות שהיו בעם ישראל שנפלו, ברוך השם. כמובן זה בדיעבד, היינו צריכים לעשות את זה לפני כן, לא לחכות לקבל סטירת לחי בפנים, אבל זה המציאות, זה קרה. ואחדות, אז יש מדרש שאומר, וילקוט אומר, שבעצם יעקב ועשיו לא התרוצצו בבטן של אמא. זה לא נכון. אומר המדרש, זה לא יעקב וזה לא עשיו, אלא זה שרו של יעקב, שזה מיכאל, ושרו של עשיו, שהוא הסמ"ם, מלאך הרע של עשיו. זאת אומרת, זה לא בכלל יעקב ועשיו עצמם, אלא השר שלהם, שהיו מתרוצצים בבטן של רבקה. ומה זה אומר? שכשהיה, זה מה שאומר המדרש, שיש שלטון של מיכאל בעולם, שרו של יעקב, אז יש חלישות לסמ"ם, שרו של עשיו. וההפך, שהם השתלטות. כשיש חלישות אצל מיכאל, אז יש התגברות של סמ"ם. וזה מה שאומרים בחסידות. נכון? הריי"צ אמר את זה, נכון? שברגע שיש התוועדויות, ברגע שיהודים יושבים ביחד ואומרים לחיים ויושבים ביחד, אפילו אם הם לא חברים, לא ידידים, אפילו יש כאלה שלא מדברים אחד על השני, ברגע שאתה יושב בהתוועדות ואתה אומר לחיים, אתה משתדל להתאחד, לעשות אחדות עם יהודים אחרים, אז אתה, זה מה שאומר הריי"צ, אומר שברגע שיש התוועדויות לא צריכים פוגרום, ככה אומר, לא צריכים פוגרומים. זאת אומרת, הפוגרומים זה היה כדי לאחד אותנו. אז הוא אומר, עכשיו שיש התוועדויות לא צריך פוגרומים. זאת אומרת, ההתוועדות זה סמל, וזה דוגמה של האחדות שמתרחשת בכל עם ישראל,
ובזכות הפרברנגן, ברגע שאתה אומר לחיים, אתה יושב, אתה מתחבר לחברים או לאלה שאינם חברים, אז אתה מגביר את הכוח של מיכאל, ולכן אומרים שמה שהתוועדות עושה אפילו מלאך מיכאל לא יכול לעשות. זאת אומרת, זה מגביר עוד יותר את כוחו של מלאכו של מלאכו של יעקב, מיכאל שר של ישראל. זאת אומרת שברגע שאתה יושב ומתוועד, אז אתה מגביר את כוח של מיכאל, ואז אתה מחליש את כוח של עשיו. בשמחת תורה לא היה... זה ברור. סליחה? בשמחת תורה לא היה אחדות. הוא שואל שאלה מעניינת. שמחת תורה הייתה אחדות. שמחת תורה, בג"ץ היה צריך לקבוע בלילה אם כן או לא יהיו הקפות שניות בתל אביב. איזה אחדות היה? היה אחדות סמלית. יש פה, אתם מכירים אותו, כהן, החבר של בן לולו, כהן, שהוא מארגן, מנחם, הוא מארגן חופש, נופש, חופש, והוא היה בקפריסין. הוא היה בקפריסין, זה שיפ, זה קפריסין. והוא סיפר לי, הוא אמר ששבת בלילה עשו הקפות שמה במלון, היו 400 אנשים מהארץ, מאירופה, כל מיני מקומות, עשו הקפות יפות. והוא אמר בבוקר למחרת הוא ידע שקרה פה משהו, נכון? והרבה אנשים טסו, נכון? טסו בשבת מהר, וכל המשטרה שם בקפריסין הגנה על המלון, שפחדו שיהיו מוסלמים שיבואו לשלוט. והוא אמר זה היה הקפות יפות, נכון? אבל זה מלאכותי, ברוך השם, זה טוב שהקפות, אנשים מתחברים בעל כוחם, זה לא ממש שהם שכחו את מה שהפחיד אותם לפניכם. בקיצור, מה שקרה בשמחת תורה זה פשוט הקדוש ברוך הוא אמר ניסינו, נכון? כל התנועה של לקרב יהודים על ידי סוכריות, נכון? הרב אלבז וחב"ד וערכים זה על ידי סוכריות. בוא אחי תניח תפילין, בוא אחי תאכל סופגניון, בוא אחי. זה הייתה תקופה מסוימת, וזה נשא פירות, אבל פירות מועטים, רוב עם ישראל לא מושפע מזה. זה לא, אפילו עם כמה אחוזים התקדמו ביהדות בזכות זה לא הספיק. והקדוש ברוך הוא ברבותו בעצמו, בטובו, הוא רוצה למהר את הגאולה, להביא אותנו לגאולה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, רבותיי, די, עד כמה אפשר להתנהג באופן של קירור וסוכריה ואחי נכון? אז הוא אמר, לדאבוני, לפעמים צריך לקו השמאל כדי לעורר אנשים, ורואים שהתוצאות הן הרבה יותר מחשימות, זה פילי פלאים, זה יותר מחשים בגלל האסון הזה, נכון? זה מה אני סיפרתי את זה 1000 פעמים כשהייתי אצל הרבי בתשל"ט, אמרתי לכם, נכון? הייתי שם עם קבוצת צרפתים, והיה קבוצה של פרסים, של יהודי איראן, 400 ילדים של איראן,
ניצלו מהשח נגד החומני, השח שהיה היה טוב איתנו, כן? אבל הוא נפל, החומני הוא הוריד אותו והם הצטרכו לברוח, ואז הייתי שמה, אז היה 400 ילדים והיינו 200 צרפתים שמה, והרבה בהתוועדות של פסח, י"א ניסן ופסח, אמר שבעצם הקדוש ברוך הוא מתנהג עם עם ישראל בשני אופנים שונים, או בקו החסד או בקו הגבורה. אז הוא אמר שבצרפת זה היה בקו החסד, אנשים חזרו בתשובה, התקדמו בלי אלימות, בלי בעיות, אבל אומר לעומת זה באיראן, בפרס, באיראן זה הפוך, וזה הפוך, אנשים קיבלו חומני, והוא אמר שיש שתי אפשרויות אצל הקדוש ברוך הוא, או כך או כך, תלוי במצב, וזה מה שקרה לעם ישראל במשך עשרות שנים. ניסינו ועשינו לפי קו החסד, אבל בשמחת תורת השפעה הקדוש ברוך הוא החליט שזה יהיה יותר מהר, צריך למהר את העניינים, אין זמן, עד כמה אפשר לחכות 200 שנה, אז הקדוש ברוך הוא החליט שזה יהיה בקו הגבורה, ולכן צריך לראות את זה כשלב חיובי, זה לא עונש וזה לא שלילי, זה שלב חיובי אבל קשה, אז בגלל זה צריך להמתיק את הגבוהות, נכון? ואיך ממתיקים את הגבוהות? על ידי זה וזה מה שאומר המדרש, נכון? להגביר את כוחו של מיכאל ולהחליש כוחו של הסמ"ם, ולכן יותר מוקדם, יותר מאוחר כתוב והכל כל יעקב, ורואים שמה הכל הראשון כתוב בלי הבב, הכל כל יעקב כתוב הקל כל יעקב, נכון? הקל כל יעקב. אז למה כתוב בלי וו? אז אומרים שאם לפעמים אתה מתפעל, נכון? מהדברים החיצוניים, ואתה מזלזל בכוח התורה. זה המסר היום, שהרבה בחורי ישיבות, הרבה אברכים, הרבה אנשים, הם מקבלים רגש נחיתות, אומרים, אני לא בצבא, אני לא תורם לצבא, למדינה. אז אומרים, אדוני, רגע, אל תחשוב נכון, שכולם צריכים להתגייס וכולם צריכים ללכת לחזית וכולם צריכים למות על קידוש השם. לא, אם אתה יודע שאתה בחלק של בית המדרש, שאתה לומד תורה באופן רציני, לא באופן חפיף, באופן רציני, אז בוודאי שיש שתי קבוצות מכובדות, הקבוצה שלומד תורה ומחזק את היהדות ואת העניינים הרוחניים, והחלק המעשי שמשרת בצבא. ואסור להגיד, לא, זה נגמר, הצבא זה הרבה יותר חשוב, תעזוב את הישיבה, תעזוב את הכולל, לך להילחם. לא, זה נקרא הקל כל יעקב. אתה הופך את הכל יעקב לקל, למזולזל. אתה מזלזל, אתה לא מכבד את עצמך, ואתה לא מבין
כל רגע שאתה לומד תורה באופן רציני, אז אתה נותן יותר הצלחה, יותר כוח לצבא. זה ברור, זה סיפור לא של אתמול, לא של שלשום. זה ברור. אלא אם כן אתה מסתפק, אתה אומר, התורה שלי לא שווה כלום, אז בסדר. אם אתה לא מאמין ואתה לא מסוגל, אז לך להתגייס. אבל אם אתה רציני, נכון? אז בכבוד, תמשיך. יש גברת, יש רבנית אחת שמארגנת דבר פלא. אתה מתקשר אליה והיא נותנת לך שם של חייל. שם של חייל, ואתה לומד בזכותו. אתה פותר את הגמרא שלך, אתה אומר אני לומד להצלחתו של פלוני בן פלוני. זה אישי, זאת אומרת, זה לא כללי, זה לא צה"ל, זה לא צנחנים, לא, זה בן אדם שמה אני לומד עכשיו בשבילו, כדי שיהיה לו הצלחה. זה פרויקט, זה יוזמה יפה. אז כל אחד צריך לדעת את המקום שלו. ואם אתה לומד תורה, אז תעשה את זה כמו שאומר המורה האמצעי, באופן של הרחבה. תרחיב את האופקים שלך, אל תסתפק בלימוד שטחי, נכון? תלמד הרבה נגלה, הרבה חסידות, הרבה מדרש, כל מה שאתה יכול לעשות, ובוודאי שאתה צריך להיות משוכנע שהלימוד שלך עוזר. והיום העולם משתנה, אפילו אנשים שהיו נגד הם מגלים שלא, תורה זה הכרחי, אנחנו צריכים את זה. אנחנו צריכים תפילין לחיילים ומצוות ותהילים, אין דבר כזה. אתם בישיבות מתעסקים ברוחניות ואנחנו בגשמיות. לא, אפילו אלה שהם בחזית הם רוצים להניח תפילין, וגם כן העולם ביד. אין הזלזול הזה של בחורי שירות. הוא אומר, לא, הפוך, תמשיכו, אנחנו צריכים את הלימוד שלכם. אז כל אחד צריך לדעת איפה הוא נמצא, ושלא יהיה קל יעקב, אלא כל יעקב. כל תורה בכל פינה ופינה. אמן, כן יהי רצון. לחיים. כאילו, האמת כאילו מתחיל להיות יותר כאילו... זה לא כאילו, זה באמת. הוא באמת כאילו רואים יותר... זה לא כאילו. זה באמת. אפשר למשמש את האמת. נכון, בדיוק. ואתה רואה שכל דבר הופך להיות יותר ברור. השקר מתגלה, האמת מתגלה, הכל. לחיים. רוב האלה שהתגייסו זה אנשים מבוגרים שעובדים. שעובדים במקומות עבודה והם רואים כאילו את כולם הולכים למילואים. ובחורי ישיבה בצבא, אז הם מרגישים את הצורך ללכת למילואים. לא לומדים. לא היה בחורי ישיבות שהלכו והתגייסו. זה לא היה. יש אבל. גם בחורי ישיבות שהתגייסו זה כאלה שלא למדו. שהם אמרו עכשיו במקום לשחק, אז בוא לפחות אם אנחנו לומדים להתגייס. יש גם אתה רואה? Il a fait 10 jours à Beersheba. Il est content, hein? Il a appris pendant 10 jours, il a appris. Et maintenant, il est en Milouim, il répare les appareils marchepieds cachés. Pourquoi? Il connaît en... Non, il lui a appris. Oui. Il y a l'autre. Wow. האדמו"ר האמצעי מביא
פרשת ויצא, אצלנו בספר שלו תורת חיים, הוא מביא שבעצם כתוב שעל ידי תשובה ומעשים טובים, תשובה ומעשים טובים מביאים את הגאולה. ככה זה כתוב בגמרא, תשובה ומעשים טובים מביאים את הגאולה. אבל הוא אומר יש הרמב"ם פוסק, נכון? שהמשיח יבוא רק כשעם ישראל יחזור בתשובה. ופה אדמו"ר האמצעי מביא שבעצם יש גדלות ענקית על המעשים טובים. מעשים טובים זה גמילות חסדים וצדקה ומבצעים, הכל זה מעשים טובים. אז הוא אומר למרות הכל, הרמב"ם לא אמר שעל ידי מעשים טובים מביאים את הגאולה. הוא אומר על ידי התשובה, וככה הלכה. זאת אומרת יש בנוסף למצב של מעשים טובים, שאתה יכול לעשות הרבה מעשים טובים, כל הכבוד, אבל להביא את הגאולה לא מספיק שיהיו מעשים טובים, צריך שיהיה תשובה. ומה זה תשובה? תשובה זה שינוי המידות, שינוי המידות. זאת אומרת שאתה יכול לעשות עד שבוע הבא, עד מחר בבוקר, זיכוי הרבים, נכון? שחיילים יניחו תפילין ושאנשים יתחילו לעשות, לשמור על שבת, כל זה יפה, טוב ויפה, אבל חסר הנקודה העיקרית, תשובה. ואסור לזלזל בזה. והאדמו"ר האמצעי הוא ברור, זה בפירוש. הוא אומר שכל המעשים טובים של כל הגדולים ושל כל הקטנים זה לא לזלזל, זה יפה, זה חשוב, אבל התשובה זה מה שמביא את הגאולה. והתשובה זה לא פשוט, זה שינוי הרגלים, נכון? שינוי דרסטי באהבת ישראל, נכון? בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, סליחה? זה קשור לעבירות שעשינו כל אחד ואחד? לא, זאת תשובה אמיתית, זה לא קשור לעבירות, זה ברור שבן אדם שלא היה שומר שבת ומתחיל להיות שומר שבת, זה התחלה, אבל התשובה האמיתית זה לא על ידי מעשים, זה על ידי שינוי המידות. והרבה אנשים חושבים, יש התעוררות בכל עם ישראל, נכון, העמותה, ושם יש עמותה, שם נכון, שהם מחלקים כל הציוד של שבת, פלטה ושעון כן, עד כדי כך. הגענו למצב שאתה צריך להביא בן אדם מתקשר, אומר אני רוצה לשמור שבת, אבל הוא לא עושה מאמץ לקנות פלטה ושעון, אתה צריך להביא לו בבית. מי שארגן את זה, זה תשלום 770 שקל. זה אחד שעשה... זה לא חינם? זה לא חינם? לא, אתה משלם, אתה תורם, והוא מחלק לאנשים. ואנשים מתקשרים והם מקבלים שעון שבת, פלטה, פעמותים, לא יודע מה עוד, סידור וקורקום, זאת אומרת זה. נכון? עד כדי כך הגענו שאתה צריך לממן את שמירת שבת של הבן אדם. אז אתה תגיד, ושמרו, מתקשרים, גם כן ביד לאחים יש המון בנות שמתקשרות, שהן רוצות לצאת מהכפרים הערביים,
אז יש התעוררות ענקית, נכון? בכל מיני תחומים. תנית קטן ותפילין הרבה דברים יפים. אבל זה לא פותר אותנו, שאנחנו כבר אחרי שבת, וזה כבר סיפור ישן אצלנו, נכון? זה לא מדובר אלינו. מדובר על זה עכשיו. בשבילי זה חדש. תשובה, אדוני. מה שם? מה? בשבילי זה חדש. מה? בשבילי זה חדש. למה זה חדש? אתה שומר? השן שבת. אתה, יש לך רק שעון שבת ושעון יום כיפור, יש לנו גם כן. בעבר אצל אנשים אחרים. לא, כשבן אדם רווק, לא צריך כזה, הוא מוזמן. לא, זאת אומרת, זה נקודה חשובה. שהרבה אנשים שהם שומרי תורה ומצוות, הם חושבים ברוך השם, אלה חזרו בתשובה, חוזרים, מתחילים לשמור שבת, זה טוב. הם היו מעכבים את הגאולה, לא, שתדע לך, זה אתה מעכב את הגאולה. זה עובדי תורה. זה עובדי תורה שיש להם קבל עצמי מבחינת, זה לא אחרים. בגלל זה אנחנו צריכים להיות נזהרים על כל נקודה ונקודה, ולהגיד שהרמב"ם פוסק שעם ישראל צריך לחזור בתשובה. זה לא מדובר על התקדמות בתורה ומצוות, זה שלב ראשון, אבל בן אדם כשהוא התחיל, נכון, לשמור שבת ולשמור על כשרות ולשמור על צניעות, רק עכשיו העבודה מתחילה. התשובה זה מתחיל עכשיו. עד כאן זה היה נכון, הרקע על הפעולה שלו, לדקור. הרקע זה טוב, אבל זה לא מספיק. צריך לשנות את עצמנו. אז יהיה רצון שהכוח של האדמו"ר האמצעית, נכון, יתגשם אצלנו, שאנחנו נתחיל להיות רציניים יותר, ואז מיד הם נגלים, כמו שאומרים. אמן. לחיים. תגיד לחיים, זאת לחיים. לא, אין כוס. מעשי. אתה רוצה וויסקי או זה? או יין? איזה? זה ההתחלה. יש סיפור ידוע או לא ידוע בין האדמו"ר הזקן ובין האדמו"ר האמצעי. כשהצמח צדק אמא שלו נפטרה, אז האדמו"ר הזקן קיבל על עצמו את החינוך שלו, לקח את הילד. ופעם האדמו"ר הזקן היה לומד תורה עם הבן שלו, האדמו"ר האמצעי, ורואה דרך החלון, רואה את הצמח צדק שמשחק בחצר. הוא היה עגלון, לקח חבל ולקח חברים שלו, הוא היה בן 8. שני חברים, הוא עשה כמו הם סוסים, והוא היה עגלון והיה משחק איתם בחצר. אז האדמו"ר האמצעי אומר לו, אבא, מה הילד הזה ככה מבזבז את הזמן שלו? מה הוא צוחק? תקרא לו. אז האדמו"ר הזקן קורא לו, מנחם, בוא הנה. מנדי, לא יודע אם זה... קומדו. לא יודע אם הוא אמר לו, כן? מנדי הוא מנחם, לא יודע. קורא לו, הצמח צדק נכנס, בגיל 8 הוא אומר, לקח גמרא, אומר, קח, פה יש לך דף גמרא, אתה, יש לך שעה
אתה לומד את הדף כמו שצריך, ואחר כך אתה בא ואני בוחן אותך. לך. אוקיי. אחרי חצי שעה הוא שומע, הוא מסתכל בחלון ואומר, האדמו"ר אמצעי רואה אותו, אבא, תסתכל. אחרי חצי שעה, אתה אמרת לו שעה, אחרי חצי שעה הוא לא עושה כלום. איזה? ואחר כך הוא התחתן עם הבת שלו, אז היה השוור, כבר רואים את היה כבר שוור. אז הוא אומר, מה זה? אז הוא אומר, מנחם, מנדל, קומדו! אז הוא אומר, מה זה? אמרתי לך שעה, אתה לא... הוא אומר, אבא, סבא, למדתי? מה? למדתי את הכל, ראשית, תוספות הדף. אז הוא בוחן אותו, הוא רואה טק, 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 מבין, הוא יודע את הכל. אחרי חצי שעה. מה לומדים מהסיפור הזה? שהסבא היה מחנך. הוא ידע שילד בן 8, אתה לא יכול להגיד לו ללמוד, הוא גם כן צריך לשחק. אבל האדמו"ר אמצעי היה יותר בגבורה. אצלו אין דבר כזה להיות ילד. אין דבר כזה. אתה נולדת לעמל יולד. אתה צריך ללמוד תורה ואין דבר כזה לשחק. זה שתי גישות שונות בחיים. אז רואים שהאדמו"ר הזקן היה הרבה יותר קרוב להבנה של ילד, והאדמו"ר האמצעי היה הרבה יותר כמו יצחק אבינו, לא היה מכשיר לשחק. הם מספרים על הרבי דווקא שהאימא שלו, הרבנית חנה, אמרה, הבן שלי, מנחם מנדל, אף פעם הוא לא היה ילד. מגיל 3 הוא היה כבר מבוגר. לא, הרבי אף פעם לא היה ילד. לא שיחק, לא... כל פעם היה בן אדם רציני. מגיל 3 כבר. פלאים. אבל הוא היה מאוד אוהב הילדים, אבל בעצמו לא היה יודע מה זה לשחק, מה זה... אז מזה לומדים שחנוך לנהר על פי דרכו. אם אתה רואה נכון? אם אתה ילד, אז תהיה ילד, אם אתה מבוגר, תהיה מבוגר. גם בדברי חסידות של האדמו"ר האמצעי, במה שהוא כותב בצורה יותר אישית לחסידים, כמו קונטרס להתפעלות, אז זה לפעמים מרגיש יותר כמו מוסר מאשר חסידות. הוא מאוד נכנס בחסידים, מאוד, אל תשקרו על עצמכם, אתם עובדים על עצמכם, לא על אף אחד אחר, אתם אין לכם באמת התפעלות, אתם חושבים שהשגתם משהו, לא השגתם שום דבר. הוא היה נכנס, קצת יותר נכנס בחסידים, נראה לי שאתם הייתם מסתדרים ביחד. היה סיפור מעניין. שהוא ביקש לא יודע אם זה חייט או לא יודע מה, נגר, לעשות לו עבודה. התברר שעשה עבודה, כמו שאומרים, על הפנים. נתן לו מקדמה, האדמו"ר האמצעי נתן לו מקדמה, ובסוף לא רצה לשלם. הוא אמר לו, קיבלת מקדמה, עבודה לא בסדר, אני לא גומר את התשלום איתך. זהו, לך. וואו! זה קשה. אז הבן אדם שאל את החסידים, אז בואו, תראו מה שהאבא שלכם עושה, שהרב שלכם עושה, אני לא מסכים. כל החסידים אמרו, הרבי צודק. הרבי צודק. אז האדמו"ר האמצעי ראה שכל החסידים הצדיקו אותו, ואמרו לו, יש משהו לא בסדר פה. אז קרה
ליהודי בעיר שלא היה חסיד. הוא היה גר בעיר, באותה עיר איתם, אבל הוא היה חסיד. יהודי ירא שמיים, אבל פשוט. אז האדמו"ר האמצעי קורא לו, ואומר, תספר לו את הסיפור. הוא אומר, הנגר הזה לא עשה עבודה כמו שצריך, מה אני צריך לעשות? אז הוא סיפר לו ואמר, מה אתה חושב? אז הוא אמר, אני חושב שאתה כן צריך לשלם. אפילו אם הוא עשה עבודה לא יפה, לפחות תשלם את העיקר. אז הוא אמר, הוא התלבט. אז מה אני צריך לעשות? לשמוע לו או לשמוע על החסידים? שאל את אבא שלו, האדמו"ר הזקן אמר לו, אתה שמעת שתי קולות עכשיו. אז לפי מי אתה הולך? אז הוא אומר, אני הולך לפי היהודי הזה, שאלה שהם החסידים שלי. אז בוודאי שהם לא רוצים להגיד הפוך. הם לא רוצים לפגוע בי ולהגיד שאני לא צודק. אז אמרו, כן, הערבי צודק. אז הוא יותר אובייקטיבי, יותר בחוץ. אז אני אקשיב לו. ובסוף שילם לו. מזה רואים שצריך, נכון? כדי להיות דיין על דבר מסוים, אתה צריך לשקול שני הצדדים, לא להיות קיצוני. או ככה או ככה, אבל לפעמים אתה מגיע למסקנות הפוכות. אבל יש גמרא, גרף ברקץ, אני לא יודע, אבל יש... זה מעניין, לא? יש גמרא ש... כי אין גמרא כמסה... למדנו את זה לפני שעה, פה. Il y a des ouvriers qui ont cassé les fûts de chez Brisda, je crois. והוא אמר צריך לשלם. Les fûts sur la ville. Et il lui a dit c'est comme ça la Torah. סיפור אחר, לא סיפור. היה לו חתן אחד, קראו לו למר צדק, והיה לו חתן אחר שקראו לו יעקב ישראל. יעקב ישראל. והשטייפלר והרב חיים קניבסקי הם הצאצאים שלו. זאת אומרת באופן ישיר שטייפלר והחיים קניבסקי הם מצאצאי האדמו"ר האמצעי. מעניין. קשורים לאדמו"ר האמצעי על ידי, נכון? על ידי מי? על ידי מי? כן, הוא אמר את זה הבוקר. יש צמר צדק חתן ראשון ויעקב ישראל והשטייפלר את השם שלו, זה בגלל זה. אז גם כן אתה רואה הצד השני של הצמר צדק או של האדמו"ר האמצעי? זהו, לא, זה האדמו"ר האמצעי. אוקיי, הצמר צדק ועוד, כן, רבי יעקב ישראל. ומזה השטייפלר מעניין, לא היו לי תאים, תאים כמו הרב שלמה זלמן.